הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה, זוהר חדש בראשית, שיעור מספר 24, עמודים עין עד עין בית. מאמר רקיע השמיים. למדנו שרקיע הוא עושה הבדלה, שזה נברא ביום השני. השאלה היא, כאשר אנחנו עושים הבדלה בין שניים, בין השמיים ובין הארץ, שהשמיים למדו שזה הזעיר אנפין, והארץ היא מלכות. השאלה היא, מה תפקיד הרקיע? האם רציתי לעשות הבדלה מלאה, או שרציתי לעשות קשר? כאשר הפרדתי את הפאזל לשני חלקים, האם הפרדתי אותם מהילד כדי שיחבר אותם? ואם זה כדי שיחבר אותם, אז מה הועילו חכמים בתקנתם? מדוע אתה מפריד את הפאזל? מדוע אתה מפריד את השמיים והארץ ושם לי רקיע בשביל שאני אחבר עם זה כבר היה מחובר? והתשובה היא, כדי שאתה תלמד להיות מחבר. לא בשביל שיהיה מחובר, אלא בשביל שתלמד להיות מחבר. זאת אומרת שהתנועה שלך להיות מחבר היא התנועה העיקרית. אבל לפני שאתה מחבר, כדאי לראות מה החלקים שהופרדו. ואומר שהרקיע, ויאמר אלוקים, יהי מאורות ברקיע השמיים, להאיר על הארץ. מי הם המאורות ברקיע השמיים? למדנו. המאורות האלה, הם באים להאיר על הארץ, ואומר שהשמיים זה וב. ורקיע השמיים, ממנה, מהמאורות שברקיע השמיים, יש התפשטות. ההתפשטות הזו היא רקיע השמיים. זאת אומרת שהרקיע, עד כה הבנתי שהוא דבר שמפריד, ופתאום הוא אומר לי שהרקיע היא ההתפשטות. איך יכול להיות שהדבר המפריד הוא הדבר שמייצר התפשטות, ויותר מזה אומר לי שההתפשטות הזאת יוצרת את היחד בין הזכר לנקבה? אז איך יכול להיות שההפרדה יוצרת יחד? אז הוא אומר, זה תלוי איך אתה מסתכל על זה. ההתפשטות שנתפשטה מאוד וב, כשאני מסתכל על ההתפשטות מצד עצמה, אז היא נראית לי כאלף. והאלף הזאת יש בה ימין ושמאל. שבסוד של צמצום ב', הוו הזאת היא מחלקת בין רצון להשפיע לרצון לקבל. והיא מאפשרת לחלק מהעליון לרדת לתחתון בסוד הרקיע, ואחר כך להעלות את התחתון חזרה לעליון, ובכך שהוא היה בתחתון ויכול היה לבוא למקום התחתון, אז הוא יכול לחבר אותו לעליון. למה הדבר דומה? שהבורא יתברך במעמד הר סיני התגלה לעם ישראל, או שהבורא יתברך מתגלה אלינו לעולם עם סודות עליונים, ועשה מעין צד המאציל בתוך הנאצל. ולאחר מכן, שאנחנו לוקחים את צד הנאצל הזה שלנו, מחברים אותו עם צד המאציל שירד אלינו, בסוד שהם מאוחים זה בזה, תכף אני אסביר מה אני אומר, ולאחר מכן אנחנו משייכים את הכל להשם יתברך, יוצא שאנחנו מעלים את כל הבריאה להיות מחוברת עם הבורא, וגם הפוך. זאת אומרת שכאשר אנחנו מקבלים את זה, שכל מה שאנחנו רואים פה זה רק התפשטות של הבורא אלינו, אז אנחנו עושים איזושהי התחברות בינינו לבינו. וכל זה בסוד א'. אם הבורא נתן לנו תורה, ואומר לנו שברא את העולם, יסתכל בתורה וברא. אז אומר לנו שכל העניין הוא, כל העניין הוא, אדם לא בא לעולם, אומר לנו, הזוהר הקדוש, כי האדם לא בא לעולם אלא ללמוד ולדעת את אדונו. איך אני אלמד אותו? אומר, הוא יורד אליך. הוא יורד אליך בסוד האלף, כי האלף, הרקיע הזה, הוא רקיע שעומד באלכסון. הוא לא רקיע שמפריד, אותו רקיע, אותו פרסה, התפקיד שלה, שהוא בא מלמעלה ונותן לתחתונים. שהוא
שי מלאלה ויאיב לטאטה. הוא לוקח מהסודות העליונים, מהכוח, מהערה העליונה, ונותן לתחתונים. אז מה זה לדעת? לא בא האדם לעולם, אלא ללמוד ולדעת את אדונו. במה שאדונו התפשט פה, לעולם הזה, לעולם שלנו, ליומיום שלנו. נתן לנו תורה. איך אני אוכל, איך אני ישן, איך אני חושב, איך אני מרגיש, איך אני מדמיין, אבל אני רוצה לעשות מה שאני רוצה. אתה יכול. אז הרקיע יהיה רק מפריד. אבל אם אתה עושה את זה על פי מה שהעליונים, על פי מה שהעולמות העליונים מתבטאים פה, שזה התבטאות השם בנברא, אז אתה יכול להתחבר אחר כך, כשאתה מתנהג פה את ההתנהגות על פי עולמות עליונים, ואתה משייך את זה לעולמות העליונים, אז זה כמו להעלות את האחפ למעלה, ואתה מתחבר לעליון. כאשר אתה מקבל את ההערה מלמעלה, היא באה בסוד הזיווג, בסוד וו. למה? כי ההערה למעלה אין בה ימין ושמאל. וו נראית רק התפשטות מלמעלה למטה, כמו שאתה רואה את ההערה שלמה. אבל כאשר אתה רוצה לעשות את העבודה, להסתכל על ללמוד את מה שקורה למעלה, אז אתה כבר רואה את הרקיע בסוד אלכסון של האלף, בסוד והאלפך חוכמה. אתה נכנס לאולפנה ואתה לומד את בסוד האלף, סוד אלופו של עולם, שהוא באלכסון, עליונים נמצאים למטה, בסוד היוד מצד ימין של האלף, והתחתונים נמצאים למעלה, בסוד היוד השנייה, והאלכסון הזה מחבר, האלף מחבר עליונים ותחתונים, וזה תכלית הלימוד, ללמוד ולדעת את אדונו. להתחבר עם הסודות העליונים כפי שמופיעים פה, ולהעלות, לראות שהם יורדים אלינו, ולראות שאנחנו יכולים לעלות אליהם. איך אני עולה אליהם? אומר, האפשרות של האדם לעלות למדרגות העליונות, היא על ידי כך שהוא מקבל שיש בו משהו מעבר לנמצא בעולם הזה, מעבר להתרחשויות בעולם הזה, הוא מבין שיש פה משהו מעבר למקרה הפשוט. והוא רוצה לחיות את מעבר למקרה הפשוט, אז זה כמו הרגל השמאלית של האלף, שאותה תחתונה עולה למעלה, שהוא מתייחס לכל דבר ודבר שקורה לו באופן רציני, עם רצון חזק להתחבר לעליון, שכל מקרה ומקרה יש בו מעבר למקרה, שזה מה שמחבר אותו לעליון, כי המקרה נראה למטה. אבל המקרה הזה מחובר למשהו עליון, אז תתחבר למשהו עליון. ויותר מכך, כשאתה לומד, אז תדע שכל מה שאתה לומד בעולמות העליונים יורד גם לפה. אז היוד השמאלית של א', אתה רואה שהיא באה מלמעלה ויורדת עד אליך, עד למטה. אז כשאתה אתה לומד תורה, אתה לומד שהיא באה מלמעלה למטה. וכשאתה מסתכל על עצמך, על כל מה שאתה עושה, אתה לומד ממטה למעלה. כאשר אתה מחבר את שניהם באלכסון של א', אז זה הלימוד שאתה לומד גם ממעלה למטה את חוכמת הקבלה, שזה ההתפשטות של כל הסודות העליונים, מהאינסוף עד העולם הזה. ואתה לומד דרכי עבודה, עבודה נפשית, בסוד הרגל השמאלית של א', ואתה רואה איך כל דבר שקורה פה בעולם הזה הוא מחובר לדבר עליון, זה, בשביל זה באת לעולם, ללמוד ולדעת את אדונך. כאשר כך עושה, אז אתה רואה ויכול לחוש את הוו הזאת, שהיא ההתפשטות שבאה מלמעלה למטה, שזה ההזדווגות עם הנוקבה, אבל הזיווג הזה בא רק לאחר שהיית בבחינת סמולו תחת לראשי, שאתה מעורר את ההשתוקקות מלמטה, ואתה רואה שכל הצד העליון הזה מגיע עד אליך, עד להשתוקקות העצמית שלך, וימינו תחבקני, שאתה פועל ממטה למעלה, ואת כל מה שאתה עושה פה, אתה עושה בעניין של השפעה גדולה, וקבלת אמונה, קבלת צלם, ששום דבר פה לא קורה במקרה, אתה מוכן לצאת מהרצון לקבל שלך, ופועל את הנקודה ההירואית ממטה למעלה, בסוד הרגל השמאלית של א' וימינו תחבקני, ואז אפשר לבוא לזיווג השלם, ואז אנחנו רואים שהמאורות ברקיע השמיים באים להאיר את הארץ, ונוצר חיבור אמיתי וזיווג שלם בין עליונים לתחתונים. עד כאן היום, תודה רבה.